שלום, אני לי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. ירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותיהנו. פסטה מהירה וטעימה עם פטריות, בצל, פסטו, ברוקלי. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין מנה יותר בריאה, מהירה, טעימה וקלה להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו ותאבונו. שלום לכולם, ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני לי קרביץ, והיום אנחנו נכין כמה דברים עם ברוקלי. אז ככה, ברוקולי, לקחתי שתי חבילות קטנות, תיקחו כמה שאתם רוצים, תוסיפו כמה שאתם רוצים. אני שמתי, חילקתי לפרחים, שמתי במים עם מלח אם יש חרקים או משהו שמיצו, שטפתי וסיננתי. עכשיו, מה שעושים, אני חיממתי כאן מים, כמות גדולה של מים. המים כבר רותחים, אז אני מוסיפה להם מלח, כפית אחת. זה מזרז את הרתיחה וגם נותן טעם. ואני מוסיפה את הברוקלי. לא לזרוק את הענפים היותר עבים, זה טעם מאוד טוב. זה בא ככה מלמטה, אבל קצת לקלף אותם כי זה סיבי, אבל זה הטעם הנהדר של הברוקלי, אז לא לזרוק. אז תכינו איזה כמות שאתם רוצים, אני לא אוסיף את כל הכמות למתכון אחד, כמה שאני אצטרך. זהו, אני אתן לזה חליטה של כמה דקות, אני אבדוק שהברוקלי ככה רך, אבל עדיין שומר על שלמותו. ואחר כך מה שעושים זה פשוט מוציאים החוצה ולמסננת ושוטפים במים קרים, וככה הוא ישמור על הצבע שלו. בינתיים אני קוצצת בצלים, אז יש לי כאן שני בצלים ככה לחצי, ואפשר לרצועות או קצרות או יותר ארוכות. בינתיים תחממו מחבת גדולה או סוטאז' או סיר רחב או סיר גדול קצת. אז כך, חיממתי לי כאן בינתיים סיר מחבת רחבה. אני מוסיפה שמן קנולה או חמניות קצת ככפית, שמן זית שתי כפות, כף שתיים. השמן חם, אז מוסיפים את הבצל ומתגנים אותו עד שהוא יותר מלבין ויותר רך. אז לערבב מדי פעם, לא לשכוח. זה ייקח איזה 5-6-7 דקות בערך. הברוקולי כבר נראה לי שמוכן. אפשר ישר למסננת. הנה הוא כזה קרנצ'י. אז זה מה שאני רוצה אותו. אני לא רוצה יותר מדי פלאפי כזה. הנה, סכי נכנסת. אני מוציאה אותו ישר למסננת. מתחת יש לי סיר
לעודפי המים. ככה הכי קל. או אם יש לכם מסננת מובנית בתוך סיר. עכשיו זה הברוקולי, לשטוף במים מי ברז לעצירת הבישול, וגם כמובן זה משאיר לנו את הברוקולי מאוד ירוק, שומר על הצבע. עכשיו אני לוקחת פסטה, אפשר פנה, אפשר ביסלי, מה שאתם רוצים, כחצי קילו. באותו מים של הפסטה, באותה מים אני שמה אותם, ואני בשלת לפי הוראות היצרן, מה שכתוב לי כאן. מה שכתוב זה בערך 12 דקות מאחורה. אז אחר כך ישר פשוט אני אוכל להוסיף אותה לתוך הבצל וכל התוספות. אז בינתיים הבצל שלנו מתגן לו, ואחר כך נמשיך. אז משהו תתזמנו שגם הפסטה תהיה מוכנה בזמן הבצל. הבצל כבר יותר ככה ארך. עכשיו שתי דקות לפני שהפסטה מוכנה, אני מוסיפה פטריות חתוכות, קופסה אחת, סיננתי, אפשר לסחוט אותם, ואפשר גם פטריות טריות. אז כך איזה שתי דקות. ככה אני מקפיצה מדי פעם לערבב. הפסטה שלנו כבר מוכנה, ככה אל דנטה. מה שאני עושה, אני עוברת לפטריות. יש לי כאן פסטו, או שאתם נכנסים לאתר שלי ויש שם הכנה של פסטו ביתי. שמה כף, שתיים, או לפי טעמכם האישי. עכשיו אני צריכה להוסיף גם פלפל. מי שרוצה שום יכול, אבל יש בפסטו, אז ככה שאין צורך. מלח להוסיף אבל לא הרבה, כי הפסטו יש בו כמויות של מלח שם, אז אני אלך כאן על כפית, ואם יש צורך אני אוסיף עוד אחר כך. עכשיו אני מוסיפה את הפסטה שלי ישר מהסיר. ככה לא צריך לסנן, זאת כף מסננת, או שאתם פשוט מסננים. להשאיר מימי הפסטה קצת, אנחנו צריכים לשים קצת מי פסטה, המים שהתבשלו בהם הפסטה, מעט, כמו רבע כוס. מערבבים הכל. עכשיו כך אתם יכולים גם ללא הברוקולי, מי שלא רוצה ברוקולי אפשר גם כך, ומיד אני אוסיף קצת ברוקולי, פשוט שזה גם משהו יותר בריא. אתם יכולים להוסיף עוד פסטו אם אתם רוצים. כמה שאתם רוצים תוסיפו, אתם לא חייבים את הכל. אני מוסיפה אותו בסוף כדי שהוא לא יתפורר בזמן שאני מערבבת.
אפשר להוסיף עוד פסטו לצבע ירוק וטעם יותר מחוזק, ככה בסוף. אפשר אפילו עוד כף, לפי טעמכם האישי תוסיפו. זהו, תראו איזה מנה משגעת של פסטה מהירה עם פסטו, פטריות, ברוקולי, גם בריאה, גם טעימה, גם מהירה, שכל אחד יכול להכין, כמובן, בקלי קלות. אז תהנו. פסטה מהירה וטעימה עם פטריות, בצל, פסטו, ברוקלי. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין מנה יותר בריאה, מהירה, טעימה וקלה להכנה, שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. ותאבונו.